דוד בן גוריון עמד כאן מול הנוף המדברי והמרחבים העצומים. בחזונו הוא ראה את הנגב פורח, שוקק חיים ופעילות. 50 שנה עברו. חזונו של דוד בן גוריון עדיין מהדהד מעל גבעות הנגב. האם נעשה מספיק? האם הנגב ימשיך ויתפתח? הממשלה אישרה את פרויקט הענק להעתקת בסיסי ההדרכה של צה"ל לרמת חובב שבנגב. הקמת קריית ההדרכה של צה"ל בנגב מהווה ביטוי מעשי לחזונו של בן גוריון ולוקחת חלק מרכזי במהלך הלאומי לפיתוח הנגב. מעבר בסיסי ההדרכה ומאות קצינים וחיילים לדרום יביא ללא ספק להתפתחות אזורית אדירה. עבור צה"ל בכלל וזרוע היבשה בפרט, הקמת קריית הדרכה כלל צה"לית, מודרנית ומשוכללת, בה ילמדו ביעילות מקצועות תומכי הלחימה, תתרום באופן מכריע לבניית עוצמתו העתידית של צה"ל. תפיסת ההדרכה הצה"לית בנויה כיום על בסיסי הדרכה נפרדים. כל חיל וחיל מכשיר את חניכיו בדרכו שלו, ואין תפיסת הדרכה כוללת. תשתיות ההדרכה ישנות ואינן עונות על צורכי העתיד ומשאבים רבים מבוזבזים. בניית קריית הדרכה צהלית למקצועות תומכי הלחימה, אשר תאגד בתוכה את כל בסיסי ההדרכה, תכשיר ביעילות עבור צהל חניכים איכותיים ומקצועיים יותר. ניהול תורת ההדרכה באופן ריכוזי והשארת התכנים המקצועיים הייעודיים לאחריות החילות יביאו להתמקצעות בהדרכה ובתחום היהודי. הגברת שיתוף הפעולה בין בסיסי ההדרכה תאפשר מיצוי משאבים וחיסכון ניכר בעלויות. קריית ההדרכה תיבנה בצומת הנגב ותהווה נדבך חשוב במהלך הלאומי לפיתוח הנגב. בבניית קריית ההדרכה השתתפו חברות אזרחיות רבות, והיא עתידה להיות הפרויקט החשוב והגדול ביותר בדרום הארץ בשנים הקרובות. יישובים קיימים יתרחבו, קו רכבת וכבישים חדשים ייסללו, ותשתיות האזור כולו יתפתחו. מערכת החינוך, האקדמיה והבריאות יצמחו במטרה לקלוט באופן מוצלח את משרתי הקבע ואת משפחותיהם. בבניית קריית ההדרכה ובתפעולה יועסקו עובדים רבים באזור הנגב, ושהייתם של אלפי חיילים ואנשי קבע באזור תגביר את צריכת השירותים מהסביבה הקרובה. הקמת קריית ההדרכה וקיום חיים שוטפים בשטחי האימונים יעצימו את הנוכחות הריבונית ויסייעו במניעת ההתפשטות הבלתי חוקית באזור. ההחלטה על מיקום קריית ההדרכה בצומת הנגב הובילה את הממשלה לגבש חקיקה וליישם תוכנית רב שנתית לטיפול בבעיות הסביבתיות ברמת חובב. עבור תושבי הדרום, הקמת הפרויקט חיונית להמשך ניקוי האזור. בתכנון הפרויקט מושקעת מחשבה רבה במטרה לעצב קריית הדרכה בעלת זהות ייחודית, אשר תהווה מקום מפגש מיטבי ללמידה מקצועית ולהכשרה צבאית. בכניסה למחנה תמוקם מפקדת הקריה, אשר תהיה אחראית על ניהול ההדרכה והתפעול השוטף. בליבת המחנה תיבנה קריית ההדרכה. בתוכה, בחללי הלמידה ובמבנה הציבור, תתבצע ההדרכה המשותפת לכלל החילות. עבור ההכשרה המקצועית החילית ייבנו חללי הדרכה ייעודיים. מערכת תנועה יעילה המפרידה בין תנועת הולכי רגל וכלי רכב תחבר את ליבת הקריה לרובעים היהודיים ותקשר בין הכניסות למחנה ובין מרבית שימושי הקרקע. תחנת הרכבת העתידית, אשר תמוקם בצמוד לכניסה הראשית, תשמש כמרכז תחבורה משולב ותאפשר נגישות מרבית לקריית ההדרכה וממנה. קריית המגורים תמוקם על שולי הגבעות. בסמוך אליה תיבנה קריית הספורט, אשר תשמש לצורכי אימונים ופעילות פנאי ורווחה. מטווחי הירי יכוונו דרומה לעבר שטחי האש להפעלה בטוחה ויעילה. פארק ומרכז מורשת וזהות חילית יהיו פתוחים לציבור הרחב ויחזקו את הקשר עם אוכלוסיית האזור. התכנון המדוקדק אינו נעצר בגבולות קריית ההדרכה, הוא מביא בחשבון גם את ההקשר הסביבתי. צורת הבנייה וגובהה ישתלבו בנוף המדברי, ותפקוד הקריה יתבסס על עקרונות פעולה ירוקים של שימור אנרגיה, מחזור שפכים וטיפול בפסולת. קריית
קריית ההדרכה תהווה ללא ספק מודל לחזון תכנוני וליעילות תפעולית. בקריית ההדרכה יזכו החניכים לתנאי למידה מיטביים. יופעלו שיטות הדרכה חדשניות העושות שימוש בסימולטורים ובטכנולוגיות למידה והדמיה מתקדמות. אמצעים אלו יאפשרו המשך למידה אף מחוץ לגבולות קריית ההדרכה. צוותי המדריכים יוכשרו בתוך הקריה במרכז להכשרת המדריך, ולאחר מכן יתמקצעו בתחומים היהודיים. כך יזכו החניכים לרמת הדרכה גבוהה ואחידה ולידע מקצועי יהודי. כיתות קטנות ויחס אישי יאפשרו תהליכי למידה איכותיים. כל צנטר שלום, במה אפשר לעזור? מוקד תמיכה וסיוע מרכזי יטפל בתקלות מחשוב, בהחזקת מבנים ובתפעול שוטף. יפעיל צוותי שירות וייתן מענה מהיר ואיכותי לפתרון בעיות לוגיסטיות. הכל כדי לאפשר לסגלי ההדרכה התמקדות מרבית בהכשרת החניכים. בניית קריית ההדרכה של צה"ל בנגב היא פרויקט לאומי. דרום חזק וצה"ל חזק הם מרכיבים חיוניים בחוסנה של מדינת ישראל. חזונו של בן גוריון ממשיך להתממש. קריית ההדרכה של צה"ל בנגב הולכת ונבנית.